פרשת כי תצא, אשת יפתוע, זה דבר לגמרי לא מובן, דבר מגעיל שאי אפשר לתאר. הרי מצאנו הפוך, שמי שעושה את זה, קנאים פוגעים בו. נדיר שההלכה היא קנאים פוגעים בו. אבל פה זה דבר כל כך נורא שקנאים פוגעים. ופה פתאום התורה מתירה יפת תואר. זה לא יאמן. אומר רש"י, דיברה התורה כנגד היצר הרע. אדם, יש לו יצר הרע. אם לא תתיר לו, הוא ממילא יעשה. אז יותר טוב שתתיר ותגביל. רק פעם אחת, ואחר כך היא תשב שם בבית ועשתה את גילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה למזער את הנזק, אבל לאסור אי אפשר. הוא לא ישמע. אז יותר טוב להתיר ולצמצם. כמו שאומרים החרדים, להציל מה שאפשר להציל. גילחה את ראשה, עשתה ציפורניה, הסירה שמלת שביה מעליה היפה, ובכתה וכו'. קושיה. עם הסברה הזאת, כל התורה הולכת. כל דבר, אדם יגיד, אני לא יכול לעמוד בזה. אתה לא יכול לעמוד בזה. מותר לך. כמו שאנשים אומרים. התורה מחמירה, זה לא אנושי, וכן הלאה. תירוץ. כתב הרב אברמסקי, הגאון הרב אברמסקי, להפך. זה יוצא דופן, אשת יפת תואר, שאדם לא יכול לעמוד בזה. לכן התורה התירה. סימן שכל השאר אפשר לעמוד בזה. סברה מתהפכת. נראה לך שאתה לא יכול לעמוד בזה? לא נכון. אתה יכול. זה אתה לא יכול. ולא ניתנה תורה למנחי השרת. ובספר הזוהר, התחלת פרשה ויקרא, שתקוד שבריחו, לא מצווה על ברנש, מה דלא יכיל. ולכן מה דיכיל? התורה ציוותה. ספר מסעדת ישרים, פרישות זה יפה מאוד, אז למה התורה לא ציוותה? האדם לא יכול לעמוד בזה. יחידים יכולים, יחידים שיהיו פרושים. אבל הכלל לא יכול, אז התורה לא ציוותה. מכל מה שהתורה ציוותה, סימן שאתה יכול. וזה
יוצא דופן. אולי יש עוד אחד. יחם לבבו. גואל אדם. יחם לבבו. אי אפשר למנוע ממנו. אז נעשה הגנה אחרת, עיר מקלט. למה עיר מקלט? תגיד שאסור להרוג אותו. זה לא יעזור. יחם לבבו. טוב. אז עיר מקלט. אבל כל התורה כולה, אין יחם לבבו, וכל מה שכתוב בתורה, אפשרי. יכול להיות קשה. זה משהו אחר. אבל אפשר לסדר שפחות קשה. איך מסדרים שפחות קשה? ספר מסילת ישרים, סתירות. לפעמים הוא אומר, זה מדרגה גבוהה מאוד, מאוד גבוהה. ולפעמים הוא אומר, אפשר להגיע לזה. בנקל. לא קשה. בדילוג, זה קשה מאוד. בהדרגה, זה קל. להגיע לפרישות, קשה מאוד. אבל אם יש לך זהירות, זריזות, נקיות, לא כל כך קשה להגיע לפרישות. חסידות הוא מדרגה עליונה. הגעת, פרישות, טהרה, חסידות. משל, למה הדבר דומה? לעלות מפה אל הגג, לטפס על הקיר, קשה מאוד. עם הסולם, קל. עוד שליבה, עוד שליבה, עוד שליבה. הדרך להפוך את הקשה לקל, זה בהדרגה. אז זהו אמרנו, אבל גם אם אין לי הדרגה, זה קשה, יהיה לך קשה. אבל יש את יפה תואר, זה יוצא מן הכלל. אגב, מה שאמרנו, שמסילת ישרים הופך את הקל, את הקשה לקל, על ידי הדרגה, גם ולא תעשה זה כך. מה זה ולא תעשה בהדרגה? אסור, זה אסור. לא. סייגות, סייג, סייג. דוגמה של סייג, ייחוד. התורה אסרה ייחוד. אם אתה מקפיד על ייחוד, קל לא להיכשל בעיות. הרי אתה לא תיכשל בעיות בפני כולם. ולהקפיד על ייחוד, זה לא כל כך קשה. תיפגש איפה שיש אנשים. תיפגש עם ארוסתך בספסל מול, לא יודע מה, מול המשבר המרכזי. שם לא תחטא. הנה מצאנו. הפכנו את הקשה לקל על ידי סייג. שאלה. למה דווקא אשת יפה תואר התורה התירה ודיברה כנגד יצרו של אדם? למה לא דברים אחרים? שבת, כשרות, כי היצר של עריות הוא היצר הכי חזק שבאדם. לכן יש גם בתורה הפחדה. מות יומת, מות יומת, מות יומת, מלא מות יומת.
כדי להפחיד. הרתעה, אומר רמב״ם, מורה נבוכים. הרתעה. למה היצר הזה הוא כל כך חזק? הקדוש ברוך הוא לא יכול לסדר שיהיה פחות? לא. למה לא? כי הוא נצרך בין איש לאשתו. כי בין איש לאשתו צריך הרבה מאוד אהבה. למה לא קצת? כי זה לא קל נישואים. יש ויכוחים, יש משברים, יש קשיים, בפרנסה, בחינוך ילדים, יש מתחים. הם אוהבים. על כל פשעים תכסה אהבה. לכן השם סידר, שבין איש לאשתו יהיה אהבה משיכה. זה הכרחי. אם היה עושה יצרד עריות חלש, האדם לא היה מתחתן. אם היה מתחתן, לא מעניין אותו אשתו. מי מעניין, קשיים, שלום. כל הניסויים היו נופלים. וכל קיומו של עולם היה נופל. לא היו ילדים וכו'. לכן היצר הזה הוא מאוד חזק. אבל כיוון שהוא מאוד חזק, אז הקדוש ברוך הוא סידר בתורה סייגים. כשאנחנו אומרים סייג, תמיד זה מדרבנן. תמיד, חוץ מיוצאים מן הכלל. ייחוד זה דאורייתא. לא תקרבו לגלות ערווה. זה מדאורייתא. מה זה לא תקרבו? לא להסתכל. אומר רמב״ם, זה מדאורייתא. אם אתה לא תסתכל על אישה זרה, לא תחטא. כלומר, תחטא באוויר. לא להסתכל. לא, לא יודע מה, לא לגעת, לא, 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 לא. גם אשתו נדע, לא תקרבו. כתוב, לא להתקרב. אל אשתו נדע. אותו דבר, לא תקרב. גם זה, אמנם זה אשתו, אבל היא אסורה. אז ככה, התורה שמרה על האדם. שלא ייכשל. על ידי סייגים. אם כי רבי יוסף אנגל, אחד מהגאונים העצומים בדור לפני הקודם, בספר לקח טוב, חטא, ספר חטא, דן, אי מצי סייג בדאורייתא. האם גם בדינים דאורייתא יש סייג? כן, הנה אמרתי עכשיו שניים. שלושה אמרתי. לא תקרבו, לא תקרב, ייחוד. אבל יש עוד. יש חמץ. לא ייראה ולא יימצא. לא רק שאסור לך לאכול חמץ, אלא אסור לך שיהיה חמץ. למה? הוא אומר זה סייג. מביא הרבה הוכחות. למה? יצרד חמץ הוא כל כך חזק. לא, אבל אדם רגיל לאכול כל השנה חמץ. אז הוא ישכח. איך זה נקרא? לא בדיל. אבל חזיר, אין בל ירא בל ימצא, הוא לא אוכל חזיר. זה מגעיל. אבל חמץ זה מותר כל השנה. או בישול בשר וחלב. בשר וחלב אסור. בבישול. באכילה, בבישול ובהנאה. למה בבישול? לבשל חזיר מותר. אבל אותו דבר, מסר בחלב, אדם, הוא רגיל לאכול בשר. הוא רגיל לאכול חלב. הוא יבשל. אז הוא יבשל מרק, חלבים, מלא חלב עם חתיכות בשר. אז הוא ישכח, הוא יטעם.
זה סיבה אחרת. זה לא בגלל שהיצרה דבשר בחלב הוא חזק, אלא בגלל שהוא נשכח. אם אתה אוכל עם חבר, אתה בשרי, אתה הוא חלבי, צריך לשים איזה משהו, סימן, היכר. אבל אם אתה אוכל כאשר אוכל תרם, לא צריך היכר. אתה לא תוכל תרם. נזיר. אסור לנזיר לא רק יין, אלא משרת ענבים. משרת ענבים זה לא יין, מיץ ענבים. למה לא? מה היה? זה לא בגלל יצרה דלשתות יין, אלא מיץ ענבים, התבלבל, מיץ כזה, מיץ כזה. הרי כולם שותים יין, כולם שותים מיץ ענבים, מתבלבל. אז יש. המסילת ישרים הביא את זה בתור דוגמה. שהתורה עשתה סייג עם משרת ענבים, ומזה חכמים למדו שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה סייגים. וחכמים עשו מאות ואלפי סייגים. כדי להציל. אבל בעריות, התורה עשתה סייגים, זה יוצא דופן בגלל עוצמת היצר. לא שם הישכח או דברים כאלה. לא תקרבו, וחכמים הוסיפו עוד סייגים. בספר בשלושה באלול, הוא אומר, היהדות הנאמנה, היא עושה כמו הווידוי של הרב ניסים גאון, וידוי לשלילה, באשר החמרת הקלנו, באשר הקלת החמרנו, אומרים ביום הכיפורים, אשכנזים יום הכיפורים, ספרדים ראש השנה. הקלנו, למשל, אומר הרב קוק, בצניעות. כשהתורה כל כך החמירה, ואנחנו, היהודים, הפושעים, הקלנו. התורה החמירה, וחכמים החמירו, מאוד מאוד החמירו. למה? כי זה יצר חזק. אז יש סייגים. הרבה סיפורים על הרב קוק עצמו, שמגיל 9 לא הסתכל על נשים ברחוב. כשהיו באות נשים לדבר איתו, הוא לא היה מסתכל. עם שאלה או משהו, הוא לא הסתכל. נשים צנועות. בואו לדבר איתו, ישבו מולו. הוריד את הראש, סגר חצי עיניים, לא הסתכל. היו קרובות משפחה שהוא לא הכיר. הוא לא ראה אותה אף פעם. לא הסתכל אף פעם. נחמיר מאוד. לא תרווה שיחה עם האישה. היה צריך לזכור, חדר, תלמיד, ישיבה. אמר לו חברו, כמה שכרת? רובל, אני חצי רובל. התווכחתי. לא תרווה שיחה עם האישה, זה שווה חצי רובל. ופעם הוא נתן שיעור למדריכי בני עקיבא. הבנים היו ימינה, בנות שמאלה. רק הסתכל אל הבנים, דקה או שתיים, אחר כך סגר עיניים והסתובב את הראש, ימין, שמאל, ימין, שמאל, עם עיניים סגורות. אז התורה החמירה סייגים, חכמים החמירו סייגים, הרב קוק על עצמו סייגים, החפץ חיים, הוא בא אל אנשים, אל רב, הרבנית הביאה קפה, שתה קפה, באה הרבנית, לקחה את הכוס ריק במדבר. הוא אמר, מה, חושבים שאני מלאך? הוא בן 90, הרבנית בת 90. מה, אני מלאך?
מי לא להביא קפה? אבל למה לפנות? למה? מה? למה? למה כל החומרות האלה? כי זה יצר חזק. עוצם עיניו מראות ברע. מסכת בבא בתרא נ"ז עמוד ב'. אסור לך ללכת ברחוב על יד הנהר. כי נשים מפשילות שרוולים עד המרפק, וחצאית עד הברך. זה לא צנוע. מה אתה רוצה מהנשים? לא רוצה כלום. מותר לנסות תפיסה. אתה הולך שם? אל תסתכל. אומרת הגמרא, תלוי. אם יש דרכה אחרינה, אסור לעבור שם. אם אין דרכה אחרינה, עוצם עיניו מראות ברע. אם יש, יש. שתי רחובות, אחד צנוע, אחד לא צנוע, תעבור בצנוע. יש רק רחוב אחד. אני צריך לקנות גרביים, תקנה גרביים. אלך לקניון, אל תלך לקניון. זה לא צנוע. אז איפה יקנה גרביים? תקנה בחנות גרביים. אל תבלבל במוח. אבל שם יש מפרח גרביים. לא להגזים. עוצם עיניו, מראות ברע. הרבה, הרבה סייגים. למה? כי זה יצר חזק. זה גם בפרשת השבוע. לא יהיה מחנך הקדוש ולא יראה בך לכבד דבר, כי השם אלוקיך מתעלה בקרב מחנך. אחז, מלך רשע, בזמן ישעיהו, המלך אחז, למה נקרא אחז? אחז כל בתי כנסיות וכל בתי מדרשות. סגר את כל הישיבות. סגר את כל בתי הכנסת. החרים כל ספרי הקודש, כל ספרי התורה. יותר גרוע מרוסיה הקומוניסטית. אחר כך סיפור שם, בנס מצאו ספר תורה אחד שהוא לא הצליח להחריב, עשו חגיגה. הבן שלו, חזקיהו, הוא צדיק גדול. חזון ישעיהו אשר חזה מימי אותם, מה חזה חזקיהו מלכי יהודה? אבל כשבאו למלחמה נגדו, פקח בן רמליהו, מלך ארם ועוד, אמר ישעיהו, לך ואתה תנצח. למה? אומר רש"י, היו לו זכויות. איזה זכויות? הוא נפגש, ישעיהו, עם אחז, במסילת שדה קובץ. מסילה, כביש, בשדה קובץ, זה שדה שעושים כביסה. אין לך מקום אחר איפה להיפגש איתו? הוא פחד שיהרוג אותו או משהו. זה יותר טוב מזה שדה קובץ. רש"י, זכות. הרוקח, אתה יודע איזה זכות? לא. הוא לא הסתכל על נשים. מלך רשע מרושע, קושן רשעתיים, אבל על נשים הוא לא הסתכל. מסילה שדה כובס, עושים סתם כביסה, הוא לא הסתכל. אם כן, שוכנענו שזה יצר מאוד מאוד חזק. וצריך שמירה. באוצר הגאונים, רב ששת היה עיוור. למה היה עיוור? נכשל
להסתכל נשים, לקח ברזל חם, עיוור את עצמו. בא מלאך, אמר הקדוש ברוך הוא, מעריך מאוד וזה וזה, באתי להחזיר לך את הראייה. לא, לא צריך, שישר ככה. מופלא, מופלא. אברהם אבינו, הוא לא ידע ששרה יפה, על אשתו הוא לא הסתכל. הקיסור, כדי שלא יהיה קשה, כי זה יצר כל כך חזק. התורה שמה סייגים וחכמים, עוד סייגים ועוד סייגים, עוד סייגים ועוד סייגים. עם כל הסייגים, זה קל. כן. צריך להסביר כך, שאברהם אבינו לא הסתכל על אשתו בסוג הסתכלות שהגויים מסתכלים על נשותיהם. זה לא שהולך ככה בבית. קוקו, איפה את? כמו משחק בסניף, שמים בד על העיניים. אבל יש בגמרא, שבת. היה אישה אחת, היא הייתה גידמת. חסר לה יד. ובעלה לא שם לב. כשהיא מתה, קבורה. איפה יד? אין יד. אומרת הגמרא, איזה צנועה זאת. לא, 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 לא. זה לא הוכחה, היא מתביישת. הוא איזה צנוע. הוא לא שם לב שחסר לה יד. מה זה משנה? הוא מתחתן בשביל היד? מתחתן, פסל בודה שיש לי ידיים. הוא לא הסתכל, לא, לא, הוא לא, לא נתפס לפרטים. יש יד, אין יד, זוטות, זוטות, כן. לא, אז הוא שם לב. אז הוא שם לב. ובתקלה, הייתה תקלה הוא שם לב. אוי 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 ידעתי שאת יפה. טוב, זה מדרגת אברהם אבינו. עכשיו אברך יחזור הביתה אל אשתו. איפה את? תגיד לו, תגיד, השטויות שלך, אתה לא הולך יותר לשיעורים. בסדר. אז לכן התורה שמה סייגים והחכמים הוסיפו עוד סייגים והצדיקים עוד סייגים, אבל במלחמה אי אפשר לשים סייגים, זה מלחמה, מה נעשה? המפקד, כן, אני לא הולך לקרב. למה? זה בעיר של האויב יש נשים. בוא הנה נשים, בוא הנה נשים. אתה הולך לקרב, אבל יש שם נשים. טוב, אני הולך לקרב עם עיניים סגורות. תגיד, אתה משתגע. אין מה לעשות. זה מלחמה. במלחמה עוברים על שפיכות דמים, הורגים אויבים, וגם לפעמים הורגים חיילים, כי המפקד אומר, אחריי, ונהרגים חיילים. עוברים על עבודה זרה, אוכלים פירות מעצי אשרה. למה? אין מה לאכול. איפה האספקה? איפה האספקה? איפה האספקה? אין אספקה. ועוברים על גילוי עריות. זה מלחמה. אין שם סייגים. אי אפשר לשים סייגים. אבל זה אנשים.
בכוונה שולחות, האויב בכוונה שולח נשים כדי להפיל את הלוחמים, כמו בנות מואב, שהם הפילו את כל עם ישראל, בהדרגה. אוהלים, מכרו דברים, שמו בפני אוהל אישה זקנה, מוכרת ציוד. טוב, אישה זקנה, מה הבעיה? אומרת הזקנה, תראה, בתוך האוהל יש יותר טוב, יותר זול. נכנס, שם יש סעירה, אתה רוצה זה, אתה רוצה זה. נגרר. ככה. נהרגו מהמגפה 24,000, ונהרגו על ידי בתי דין שהקים משה רבינו עוד 176,000. סך הכל 200,000 מתו. אז האויב הוא לוחם עם נשק, ונשות האויב לוחמות על ידי פיתויים. אז מה אני אעשה? איך אני אלחם? אגב, מה היה? ביהודה ושומרון תמיד ערבים עושים הפגנות. אלימות וזה וזה. והיו שם יחידות של הנחל החרדי. אז ערבים שמו נשים קדימה. והנחל החרדי לא רצה לגעת בהם. הבנתם את הפטנט של הערבים? הלך מפקד מפקד אוגדה. לא, מפקד לא אוגדה, אלא חטיבה, המחט. קרא לקאדי, אמר רב קאדי, זה מותר על פי האסלאם? זה נשים קדימה? אמר הקאדי, לא. אז תדאג שזה לא יהיה יותר. ולא יהיה יותר. מבינים את התרגיל של הערבים? הם ידעו שזה הנחל החרדי. אבל זה מלחמה. אי אפשר דרכה אחרינה. תראה, אני לא אתקוף מפה כי יש נשים, אתקוף מפה כי אין נשים. כך אפשר לנהל מלחמה? יש שם נשים. יש שם נשים, אז אני מודיע לך שיקשלו. אם הקדוש ברוך הוא צריך להחליט, או שהוא מצווה עלינו לצאת למלחמה, ואז הוא מתיר אשת יפת תואר. הוא לא רוצה אשת יפת תואר, שיאסור עלינו ללכת למלחמה. אז מה יהיה? השם ילחם לכם ואתם תחרישון, נלמד תורה ובזכות התורה וכולו. מכירים. אישה פונה אליו, היא תיעלב אם הוא לא יסתכל עליה, אז שתיעלב. מה נעשה? בעצם הוא לא מעליב אותה. היא מעליבה את עצמה. ומה יהיה אם אתה בא אצל הדודה שלך והיא נותנת לך לאכול וזה לא קשר? היא תיעלב. אז היא תיעלב. או הדודה רוצה לנשק אותך. אתה לא רוצה. אתה לא רוצה. אני שטיפלתי בך במשך 3 שנים כשאימא שלך הייתה חולה, ועכשיו אני לא יכולה לתת לך נשיקה. בלה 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 בלה. לא. מה נעשה? גולדה מאיר נתנה פרס ישראל לרב עובדיה יוסף. הוא בא לקחת הפרס, הושיטה לו יד. הוא לא יחזיר יד. אמרו לו, זה לא מנומס. הוא אמר, התורה מעל הנימוס. גמרנו.
שתעשה שיעורי בית. הרב אליהו נפגש עם מלכת אנגליה, הושיטה לו יד. כל המצלמות של כל כדור הארץ. עמד ככה, כמו חייל, לא החזיר יד. שערוריה עולמית. בלילה, בא השר הממונה על הנימוסים, יש כזה שר, על הפרוטוקול, ביקש סליחה מהרב אליהו, בדקנו בספרי הנימוסים של מלכי אנגליה, כתוב שמלכת אנגליה לא תושיט יד לרב יהודי. רב יהודי, מעניין, רב יהודי. אם כן, אם אישה מושיטה לך יד ואתה לא מחזיר, יש לך אסמכתה ממלכת אנגליה. לא, וזה רב אמר לך, וזה רם בישיבה. מלכת אנגליה, עושה לו. אז מה נעשה? ספר חסידים. תלמידי היקר, אתה יכול לעשות לי טובה? כן. הכל בשביל הרב. תתחתן עם הבת שלי. לא. אתה מעליב אותי. אז מה נעשה? מה נעשה? צריך לבקש סליחה וכן הלאה. אם אישה מושיטה לך יד, יש הרבה פתרונות. אתה הולך עם כובע אירופאי מנומס, אתה עושה לה. זה יותר נימוס מאשר לתת יד. צריך בחוכמה, צריך בחוכמה. דודה מביאה לך אוכל לא כשר. כואב לי הבטן. או הרופא אמר לי לא לאכול את זה. שקרן. הרופא רמב״ם. הוא רופא, לא? לפעמים צריך שכל. לפעמים. תלמיד ישיבה רצוי שיהיה לו תמיד, אחרת הוא לא יבין את הגמרא. אבל מחוץ לזה לפעמים צריך שכל. לחמוק בחוכמה. מה נעשה? נחזור לעניינים. אם כן, עריות. יש סייגים על גבי סייגים על גבי סייגים. אבל בצבא אתה לא יכול סייגים. בצהל אתה יכול להיות סייגים שלא יהיו בנות בצהל. נגמר הנושא. בדקתי. בצבא של יהושע בן נון לא היו בנות. והוא ניצח. לא יודע איך. גם בצבא של משה רבינו לא היו בנות. גם בצבא של שאול. גם בצבא של דוד. גם בצבא של חזקיהו. גם בצבא של יהודה מכבי. וגם בצבא של בר כוכבא. בדקתי. לא היו בנות. זה בוודאי בלתי אפשרי. זה הורס כל הסייגים. אבל האויב, אי אפשר לומר לאויב. אויב, כן. אני בא לי לכם, אתה מוכן להוציא את הבנות? האויב, זה לא מעניין אותו. אז אם הקדוש ברוך הוא אמר לצאת למלחמה, רש"י אומר זה מלחמת רשות. תוותר מלחמת רשות. לא, אפשר מלחמת רשות. רש"י אומר גם מלחמת, רמב"ם אומר גם מלחמת מצווה. אם כן, אין ברירה. אני לא, אי אפשר בצבא לשמור מרחק מנשות האויב. זה בכוונה הם עושות את זה. וצריך לצאת המלחמה. מה יעשה נער ולא יחטא? חז"ל אומרים, אחד קנה לבן שלו חנות בסמים ברחוב הזונות, ותפס אותו חוטא. אמר לו הרב, נו, מה חשבת? עכשיו אדם, הוא לא צריך חנות בסמים ברחוב הזונות. יש לו סמארטפון, זה בית זונות בכיס. חינם. עם מגוון עצום. כמה יש אתרי תועבה? 2 מיליון אתרי תועבה. יש לו על 2 מיליון בית זונות בכיס. נבחר, אה? מטורפים לגמרי. הקיצור,
מה יעשה מה נעשה נער ולא יחטא. לכן התורה התירה, אבל היא גבילה כמה שאפשר. זה, והוסיף אחר כך סייגים, שלא יחטא עוד פעם. למה שלא יחטא עוד פעם? אמרנו, בגלל שגילך את ראשה, אז זה לא יפה, כי הולכת תמיד עם תסרוקת צבוע בוורוד, משהו כזה מיוחד. ועשתה את ציפורניה, ציפורניים ארוכות, אומר רש"י, שתתנבל. אבל דווקא עכשיו נשים הולכות עם ציפורניים ארוכות, תראה להם את רש"י, הקיצור, מתנבל. והסירה את שמלת שביה, רש"י, לפי שהם נעים, שעובדי כוכבים בנותיהם מתקשטות במלחמה בשביל להזנות אחרים עם האם. וישבה בביתך, בבית שמשתמש בו. נכנס, נתקל בה, יוצא, נתקל בה, רואה בבחייתה, רואה בניבולה, כדי שתתגנה עליו. וישבה בביתה ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. בכתה את אביה כל כך, למה? כדי שתהיה בת ישראל שמחה וזו עצובה. בת מתקשטת, בת ישראל מתקשטת, וזו מתנבלת. והיה אם לא חפצת בה, רש"י, הכתוב מבשרך שסופך לשנותה. זה הסייגים. אחרת הוא לא יעמוד בזה. הוא יחטא עוד פעם, עוד פעם איתה. לכן, סידרו כל הסייגים האלה. אבל אי אפשר סייגים שהוא לא יסתכל והוא לא ולא וזה. כי אני רוצה לשאול. התורה התירה מה? זה חטא מגעיל. זה גם חטא, וזה חטא מגעיל. מה, יש חטא לא מגעיל? יש מדרגות. זה תועבה, מה? האם היא מתגיירת, היא יכולה להתחתן. זה כתוב. אחר כך, אם היא מתגיירת, אז אין בעיה. מה אם היא, מה הבעיה אם היא מתגיירת? נגמר. רחב, התגיירה, התחתנה עם יהושע בן נון. הגיור, כתינוק שנולד. נגמר הכל. אבל זה מה זה קשור לנושא? התגיירה, התגיירה. אפילו רחב התגיירה. אז מה? אבל קודם. מה אכפת לי קודם? עכשיו אני לא קודם, עכשיו אני עכשיו. ונולדו מיהושע בן נון, לא זוכר. כהנים ומלאכים, נביאים ומלאכים וכו'. כן. קל וחומר מלחמת מצווה שמה. מלחמת מצווה, יש סברה נוספת, מצווה מגינה. הוא עושה מצווה, זה מגן עליו. כמו שאומרים, אסור ללכת לצבא, כי בצבא הוא מסקלקל. לא נכון. זה מצווה, הוא לא מתקלקל. המצווה מגינה. זה הסברה על מלחמת מצווה. אבל לא משנה. לכן, כן, הוא רוצה לשאול. איך? איזה סייגים? היא לא מושכת. לא, היא לא מושכת.
מה זה יחכה? התירו לו פעם אחת, אחר כך מיד היא מתגלחת. מיד, כל זה נעשה מיד. תראה, אתה מציע לאסור עליו לגמרי. יכול להיות. יש שיטה כזאת בפוסקים, שאסור לו אפילו פעם אחת. הם לא אומרים לו, אתה רוצה אותה? בסדר, בסדר. עם כמה הכנות, בסדר, הכנות. ואחרי הוא מאבד את כל הטעם. זה מחלוקת ראשונים. אבל אפילו לראשונים שמתירים פעם אחת. הפעם השנייה זה כבר, היא כבר מגעילה. את כל התרגילים האלה. אז למדנו שני דברים. דבר ראשון, שכל מה שהתורה אמרה, זה אפשרי. כל מה שהתורה אסרה, זה אפשרי. אם לא, התורה היא לא הייתה אוסרת. הרב אברמסקי, אשת יפת תואר תוכיח. ב', למדנו, שככל שהיצר הוא חזק, יותר צריך סייגים. היה אדמו"ר אחד, לא זוכר מי זה היה, שאמר, כל מה שאני מחמיר הרבה חומרות. החסידים עוקבים אחריי, מחמירים כל החומרות. אני לא רוצה שהם יחמירו, אמרתי להם, הם לא שומעים. הפסקתי להחמיר כל החומרות. אחר כך הוא אמר, חוץ מצניעות. צניעות, אין מה לעשות. אני מחמיר כל החומרות. מה, אתה חושב ברב גדול שעלול הוא לחטוא בעריות? אני לא חושב. אני בטוח, ומדי פעם יש פרשיות כאלה. אתם חושבים שהפרשיות האלה ככה זה פתאום? לא, אלא נגרר, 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 נגרר. היחטא איש מגחלים בחיקו ולא תכוונה? בהתחלה מדברים, אחר כך צוחקים, אחר כך זה, מדרון חלקלק. הקיצור, לכן, ככל שהיצר חזק, יותר צריך סייגים. כי אחרת הוא נכנס במלכוד. אני זוכר, דיברנו על זה לבין סורר ומורה. אם בגיל 13 הוא בקבוצה כזאת, הוא אבוד. הוא נכנס לתוך המלכוד. ואותו דבר יצר דריות. זה מלכוד. לכן, זה הדבר השני שלמדנו. מאוד להחמיר בזה. אז איך אתה מסביר שאנשים מחפשים כל הקולות שבעולם בזה? זה סימן שהיצר הרע הוא עושה שעות נוספות. היצר הרע מרמה, להוריד את כל הסייגים. באמריקה התחילו דבר מגעיל. היהודים, הדתיים, החרדים. מותר לך להיות בלי נישואים עם בחורה, אם היא טובלת. הבנתם? אני מקווה שלא. אחר כך זה הגיע לארץ. אז הבחור ישיבה, אומר לבחורה בשידוך, לכי לטבול וכולו. הבחורה אומרת אסור. לא, הוא מראה לה ספרים, היא מבינה. אז היא מטלפנת אליי. אמרתי, ודאי אסור. לא, הוא אמר לי שזה מותר, איזה שקרן. רמאי מושחת מגעיל. השטחניות יודעות את זה. הן על סף התאבדות, השטחניות. בגלל הדברים האלה.
יום אחד כתבתי מאמר באהבה ואמונה, עם כותרת, גם אם טבילה זה זנות. אמא אומרת לי, תראה מה כתבת, כי אני יודע לקרוא. הילד שלי הביא את זה מבית הכנסת הביתה, מה הבעיה? זה מגעיל. זה לא מגעיל. מה שכתבתי זה נקי, מי שעושה את זה, זה מגעיל. מה זה, אני פתאום אני מגעיל כי כתבתי על זה. כל זה, אז תלמיד חכם אמר לי, אמרת שזה זנות, כן, כתבתי, מה כתבתי? תשאל ילד בגן אם זה לא זנות. הוא אומר לי, אבל תשמע, כתוב ברבד, כאילו אני לא יודע מה כתוב ברבד. כתבתי ילד בגן, תבלבל לי במוח. זה שיעור בגמרא עכשיו פה? או זה הפסק הסופי. איזה מגעיל. אז בחורה אחת, היא אמרה, היא יצאה עם בחור חרדי. אז היא התיישבו בבית קפה. לא, הוא לא רצה את זה. למה? כי זה שמיטה. שמיעת שמיטה, זה לא... זה עם היתר מכירה. טוב. אחר כך הלכנו לקולנוע. בקולנוע הוא שם את היד שלו עליי. קמתי, יצאתי. אמרתי, פעם הבאה תשימי משחה עם היתר מכירה. ותגידו לו מראש, אני איזה משחה עם היתר מכירה. היתר מכירה, לא, אבל זה כן. באמת. כל הכבוד ליצר הרע. אתם צריכים ללמוד מוסר מהיצר הרע. תתביישו כמה הוא עובד קשה. תלמדו גמרא באותה מסירות נפש שהיצר הרע עושה את עבודתו. בטלנים, תתביישו. הוא יצירתי, והוא ממציא, וחידושים, וזה. שפתיים יישק היצר הרע. איך הוא עובד טוב. אז אנחנו צריכים אותו דבר. להתאמץ בדברים האלה. יש רב אחד שכתב שנטיות הפוכות משקף זכר זה מותר. מה? כתוב בתורה מותיומת. הוא אנוס. הוא אנוס. הוא מאוהב בו. אבל כתוב בתורה שאסור. התורה כתבה בשביל מי שלא אנוס. הוא אוהב נשים, אבל הוא עושה את זה, מות יומת. אבל אם הוא אוהב גברים, הוא אנוס, מותר. ככה כותב רב. אי אפשר להאמין. חס וחלילה, הרב לא עושה דברים כאלה. אבל איך הוא כותב דברים כאלה? יצר הרע, למדן. פעם היה רב אחד, ליל יום הכיפורים. הוא עומד מול הבימה, ולא מתחיל, מול העמוד, לא מתחיל להתפלל. עושה מה זה, מה זה, מדבר, מה זה, מה זה. מה, למה הרב לא מתחיל? כי היצר הרע שלי אומר לי, מי אתה בכלל להיות שליח ציבור? אז עניתי לו, אני למדתי בישיבה. הוא אומר לי, יצר הרע, גם אני למדתי בישיבה. אתה למדת בישיבה? איזה ישיבה? אותה ישיבה שאתה למדת. מתי? יחד איתך. כן, אבל אני הייתי אצל האדמו"ר הגדול הזה, גם אני הייתי. איפה אתה היית? יחד איתך. הוא למד בישיבה יחד איתך, הוא היה אצל הרבי יחד איתך, הוא יודע את כל הסברות יחד איתך. אמר הרב ליצר הרע, בסדר, תהיה אתה שליח ציבור, והתיישב בצד.
הוא לא מדן, היצר הרע. הוא למד איתך. זאת אומרת, יש לך שתי חברותות. ארבע. שתי החברותות ושני היצר הרע. והוא לא אוכל ברוחה. אולי כן, זולל, סובל. טוב, עד כאן להיום. ספר תורה זה לא יואש? ספר תורה יואש. שמה? שהוא? מוצאים ספר תורה אחד. על מה אתה מדבר? לא יודע על מה אתה מדבר. זה המלך יואש. יכול להיות. כן, כן, כן. זה עולה.